של גזענות, אבל כשאנחנו באים ואומרים מה שאמרו ראשי הציונות, שארץ ישראל שייכת לעם ישראל, שצריך לגאול את האדמה מערבים ולהקים עליה יישובים יהודים, זה לא גזענות, זה קרן קיימת לישראל. זה בדיוק הגזענות. כשבאים לעקור עם מאדמתו בכדי להקים את הבניינים ויישובים לעם אחר, מה זה אם זה לא גזענות? אתם בעצם מתנגדים בעצם קיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית. תגיד, מה אתם מתנגדים למדינה יהודית? אנחנו רוצים להפריד דת ממדינה. אנחנו רוצים מדינה אזרחית דמוקרטית. אני רוצה שוויון. אתה בא ואומר לי, אתה בתור בן אדם, בתור אינדיבידואל, לא מגיע לך שוויון. ותקבל את זה. תקבל שהמעמד שלך כאזרח מדרגה שנייה. אני לא מוכן. אני בן חורין. אני רוצה את השוויון שלי במדינה שאני מקבל על עצמי את האזרחות שלה, ואני אומר, המדינה הזו, בשביל שתוכל באמת להעניק לי שוויון, היא צריכה להיות מדינה לכל אזרחיה. אז אני חושב אין לנו תוכנית פוליטית. העמדות ברורות, השאלה באמת, ואני מניח שאולי המשחק מכור בוועדת הכנסת.